ואתה תצווה בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך, כתית למאור, לעלות נר תמיד באוהל מועד מחוץ לפרוכת, אשר על העדות. יערוך אותו אהרון ובניו, מערב עד בוקר, לפני אדוני, חוקת העולם לדורותם, מעט בני ישראל. ואתה אקרב אליך את אהרון אחיך, ואת בניו איתו, מתוך בני ישראל לכהנו לי, אהרון, נדב ואביהו, אל עזר ויתמר בני אהרון, ועשית בגדי קודש לאהרון אחיך לכבוד ולתפארת. אז קודם כל, ואתה תצווה, כל המפרשים שואלים, כולם כמעט בלי יוצא מהכלל, מה זה ואתה תצווה, מה יום יומיים, למה הפרשה הזאת היא פותחת באופן שונה מכל הפרשות של התורה? באף פרשה של התורה אנחנו לא מוצאים לשון כזאת. כל הפרשות מקסימום מתחיל וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל. כל הפרשות ככה, כל הפרשות. או, מה זה ואתה תצווה? או, צו את בני ישראל ואמרת עליהם. אז לא אמר ואתה תצווה את בני ישראל ואמרת עליהם, אלא צו את בני ישראל. אז למה כאן ואתה תצווה? למה לא וידבר השם אל משה לאמור, צו את בני ישראל ואמרת עליהם, ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור? מה יום יומיים, מה קרה לפרשה הזאת שהשתנתה? הפתיחה של הפרשה ממש אומרת דרשני. היה צריך לפתוח וידבר השם אל משה לאמור, צו את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך. ולעומת זאת הפרשה כאן פותחת בוועתה תצווה. אז הקושייה הזאת היא בהכרח קושייה מאוד מאוד גדולה. כל המפרשים, כל אחד משך לכיוון שלו, כל אחד בייר ביור אחר. אבל שנה שעברה אני הבאתי את המגלי עמוקות שמביא אותו הגאון חידה, וזה ביור מקסים של המגלה עמוקות, ובגלל שהביור הוא כל כך מקסים, אז אני אחזור עליו עוד הפעם, גם השנה. משה רבנו עליו השלום, כל הפרשה הזאת לא נזכר, מפרשת שמות עד סוף פרשת וזאת הברכה, משה רבנו נזכר בכל פרשה ופרשה, הוא הכוכב הראשי, הוא הגואל הראשי, כמו שאמר הגאון חידה על הפסוק, ויצב גם את הראשון, גם את השני, גם את כל ההולכים, כך כתוב בפרשת וישלח על יעקב אבינו ששלח לשליחים לעשיו, כותמרו לנו לי לעשיו, ממלך ונגרתי, ואיחר עד עתה, ואין אישור וחמור וכו' וכו', ואשלחה לה, אגיד לאדוני למצחון בעיניך. מה זה ויצב גם את הראשון, גם את השני, גם את כל ההולכים, גם ראשי תיבות גואל משה, זה הגואל הראשון, גם השני זה גואל מרדכי, זה הגואל השני, גם את כל ההולכים, ראשי תיבות גם גואל משיח, או אולי גואל משה ממוסיוף, גם אפשר. אז גם, שלוש פעמים גם, הראשון זה גואל משה, שני גואל משיח, שלישי גואל משיח, שני זה גואל מרדכי והשלישי זה גואל משיח. אז לפי זה אנחנו בתימה, למה משה רבנו נעלם, הפרשה שלו נעלם פה השם. כל הפרשות כולם, הוא הגואל הראשי, הוא הכוכב הראשי שמוציא אותנו ממצרים, זה גם תימה למה השם שלו נעלם לגמרי מאגדת פסח. לא מופיע אפילו פעם אחת משה רבנו בהגדה של פסח. אז בהגדה של פסח, מי כתב את ההגדה של פסח? מחלוקת. יש מן דאמר אליהו הנביא, מן דאמר רבי אליעזר הגדול. והוא לא הכניס בכוונה את השם של משה להגדה של פסח, שלא יגידו שהגאולה של מצרים הייתה על ידי בשר ודם. הכוכב הראשי זה הקדוש ברוך הוא, הוא זה שהוציא אותנו, הוא האישות הגדולה שהוציאה אותנו מארץ מצרים, ולא אנו סוקדים ולא אנו עובדים. שלא יגיד מנדאו שלוקחים איזה אור, איזה עילה להקדוש ברוך הוא בפסח, לכן לא הזכירו את משה רבנו שהגאולה של מצרים לא הייתה על ידי בשר ודם, אלא על ידי הקדוש ברוך הוא, לכן הוא לא נזכר בהגדה. אבל מה הטעם שהוא לא נזכר בפרשת תצווה? למה הוא לא נזכר? אז יש בזה כמה ביורים. הביור הראשון, כיוון שהוא אמר ואתה מכנינה מספרך אשר כתבת, אז אני לא רוצה, אתה סנחת אותם ועם עין מכנינה מספרך אשר כתבת, כיוון שאמר מכנינה, כללת חכם אפילו בחינם היא באה, דף צדיק עמוד ב' במסכת סנהדרין, הגמרא אומרת שכללת חכם אפילו בחינם היא באה, ואדם צריך להיזהר מה הוא מוציא מהפה שלו, כי ברית קרוטה לשפתיים, דף י"ח מועד קטן, וכך למדנו בדף סמך במסכת ברכות, בדף י"ט מסכת ברכות, אל יפתח אדם פיו לשטן, כמעט כסדום היינו לאמורה דמינו, מהפסוק הזה לומדת הגמרא את הדין הזה. אז אסור לפתוח פה לרעה, ומשה פתח את הפה לרעה, ואמר אם סחת אתם טוב, אתה סנחת אתם טוב, ואם לאו,
מכנינה מספריך אשר כתבת, כיוון שאמר מכנינה, נמחק בפרשת תצווה השם שלו. מכנינה, אתה רוצה שאני אמחוק? אמרת? אז אף על גב שהקדוש ברוך הוא סלחתי כדבריך, למרות זאת, כיוון שפתחת את הפה ואמרת מכנינה, אני מוחק אותך. לכאורה זה תימה, כי מכנינה זה בפרשות אחר כך. אז זה בפרשת כתיסה, פרק למד ב', פסוק למד ב'. אז למה הוא נמחה מפרשת תצווה? היה צריך להימחה מקסימום פרשת פיקודה, זה אחרי צו. או אולי פרשת ויקהל, זה אחרי כתיסה. גם פיקודי זה אחרי כתיסה. בהכרח שאנחנו מתרצים פה את מה שאומרת הגמרא בדף וב במסכת פסחים. אין מוקדם ומאוחר בתורה. אז כל התורה בלולה מהכל, הכל בלול מהכל, וממילא אנחנו לא מקשים על סדר האירועים. איך שלא יהיה, זה אחד התירוצים למה משה רבנו נמחה לגמרי מהפרשה הזאת ולא נכתב. תירוץ אחר שלא הבאתי אותו שנה שעברה, וגם הוא תירוץ מתוק, שאמרו המפרשים, כיוון שבפרשה הזאת עומד הקדוש ברוך הוא לדבר על בגדי כהונה. אז הוא מדבר עכשיו על כל הבגדי כהונה. אז כיוון שהוא מדבר על בגדי כהונה, אז לא יפה להזכיר את משה רבנו. מה, משה רבנו לוי, מה אתה? ומשה רבנו נענש. מתי הוא נענש? במעמד הסנה. הקדוש ברוך הוא משדל אותו. לך לעם ישראל, ראיתי את צעקת עמי וכו', שמעתי את נעקת מצרים אשר לוחצים אותם, וגם שמעתי את נעקת בני ישראל וגם ראיתי את מצרים אשר לוחצים אותם. מה הוא אומר לו המשה? אז שלח לבי, תשלח, אני לא מתאים בשביל שליחויות. אני לא טוב לשליחויות. מה לא טוב? תלך תשלח אותם, והקדוש ברוך הוא משדל אותו. ורשי כותב, וזה גמרא מפורשת, לא איש דבר עם אלוהי, גם היום, גם אתמול, גם מאז דיברת אל עבדך, שבעה תיבות יש בפסוק הזה לרמוז, שבעה ימים היה מעמד הסנה, שבעה ימים הקדוש ברוך הוא משדל את משה רבנו, לך, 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 לא רוצה. שלח נביא, תשלח, אני לא מתאים. עד שהקדוש ברוך הוא כעס עליו, מספיק, כמה? כמו שליח ציבור. בהתחלה אומרים לו, תעלה להיות שליח ציבור, לא רוצה, בסדר, הוא חייב לא לרצות. פעם שנייה מאבאב, אומר, טוב, נו, אולי, אומר, לא, אולי, לא, אולי, זה פעם שלישית עולה, שלא יהיה כבוד של הציבור. כאן, עם מי משה מדבר? עם הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך, אז פעם ראשונה מהענבה, פעם שנייה מהאבב, פעם שלישית לך לגאול את ישראל. ולעומת זאת, הקדוש ברוך הוא מנסה, ובא לו מפה, ובא לו מכאן, ומנסה מכל הכיוונים לשדל את משה, לך תגאל את ישראל, ומשה לא הולך. אומר לו, שלח נא ביד תשלח. מיד התעצבן עליו, כעס עליו, היה לו חרון אף להקדוש ברוך הוא על משה, כעס עליו, כיוון שכעס נענש. אמר רבי יהושע פן כרוכה, מלמד שבאותה שעה נתלה כהונה ממשה וניתנה לאהרון. משה מעיקר הדין היה צריך להיות כהן גדול. גם הוא היה צריך להיות הכי חזק בנבואה, הראשון בנבואה והראשון בכהונה. אבל כיוון שהוא הטריח את הקדוש ברוך הוא עם הענבת יתר הזאת, התעצבן עליו הקדוש ברוך הוא, נטל ממנו את הכהונה ונתן אותו לאהרון הכהן. בשביל זה הוא אחרי זה אומר, לך, יראה אהרון אחיך ושמח בליבו וראה אותך. למה הוא מזכיר לו את כל זה? אתה לא יכול לקחת את שתי התפקידים? אני נוטל כתר אחד ממך ונותן אותו לאהרון אחיך. ולכן בפרשת יתרו, מה כתוב? וישמע יתרו, כהן מדיין, את כל אשר עשה ישראל, אשר עשה אלוהים לישראל ולמשה. כל אשר עשה ישראל לאלוהים. כל אשר עשה אלוהים לישראל. משה הוא חלק מעם ישראל. מה אומר שמה הפסוק? וישמע יתרו, כהן מדיין, את כל אשר עשה אלוהים לישראל ולמשה. לישראל, משה הוא חלק מעם ישראל. לא. כל אשר עשה אלוהים לישראל, שפתח להם את הים, ולמשה, שמשה נענש. מה הוא נענש? הוא כבר לא כהן. ואז קלט יתרו, רגע, משה כבר לא כהן, הוא יכול להחזיר גרושתו. כי כהן אסור לו להחזיר גרושתו. ועכשיו משה הוא רק לוי. אם הוא רק לוי, מיד ויקח את האשת משה אחר שילוחיה, ובא והחזיר אותה אליו. אז יצא מכאן, יצא מכאן די ברור, משה רבנו נענש. על מה הוא נענש? על זה שהטריח את הקדוש ברוך הוא. אז משה כבר לא נהיה כהן, הפסיד את הכהונה שלו. עכשיו כל פרשת מצווה מדברת על כהונה. כל פרשת מצווה מדברת על בגדי כהונה. איך הקדוש ברוך הוא יבוא ויזכיר למשה את הכהונה? אז ימחת השם שלו מענבה, לא מצד עונש, מצד שלא יפה להזכיר לבעל תשובה עוונותיו הראשונים. מה, משה בטח כבר חזר על זה בתשובה 200 פעם ועשה תעניות
על זה שהוא יטריח את הקדוש ברוך הוא עם הענבה שלו כשהוא לא רצה ללכת בשליחות שלו במעמד הסנה. אבל הקדוש ברוך הוא לא מזכיר את משה רבנו בשביל להזכיר לו את הענבה, בשבילו להזכיר לו את זה שהוא הפסיד את הכהונה. אם הוא היה מזכיר את השם משה, צו את הארון אחיך שיהיה לו בגדים, לכבוד, לתפארת, אז מה הוא כאילו אומר לו? תראה, אתה אם לא היית עקשן, אתה היית צריך, הבגדים האלה היו צריכים להיות שלך. אז בשביל זה שתק, לא אמר את השם שלו, ככה בדרך אגב, להבליע את זה ולהריץ הלאה. בשביל זה לא הזכיר את משה רבנו בפרשה. כותב הרב מגלה עמוקות, מביא את זה הגאון חידה. משה רבנו היה נשמה של נוח, והיה נשמה של שט, ואחר כך הוא התגלגל להיות משה בעצמו. לכן אתה תראה איזה יופי, וגם זה מתרץ למה הפרשה הזאת היא פותחת באופן שונה מכל הפרשות של התורה. למה? הפרשה הזאת פותחת במילה ואתה. למה? הפרשה הקודמת, פרשת תרומה, מסיימת, וכל יתידותה וכל יתידות החצר נחושת. אומר הגאון מגלה עמוקות, נחושת, תחלק את המילה נחושת, נוח, שט ואתה. אז ואתה תצווה, אז אתה היית גלגול של נוח, ואחרי זה גלגול של שט, ואחר כך ואתה. לכן הפרשה הזאת היא לא פותחת בידבר השם אל משה לאמור, כי צריך את הוואתה להסמיך את זה לנוח ושט. בשביל זה פותחת הפרשה הזאת בוואתה, באור מקסים של הרב מגלה עמוקות, ועל זה הוא מפרש את הפסוק יפיפית מבני אדם. נכון? איך ממשיך שמה הפסוק? יפיפית מבני אדם, בני אדם הראשון זה כמובן שט, והוצק שט ואבל, שגם זה גלגול משה, הוצק חן בשפתותיי, חן אותיות נוח. ככה הוא מסביר את זה. ביאור מקסים. הלאה, ואתה תצווה את בני ישראל, ואתה תצווה, ואתה הרב, ואתה צריך לצוות, תצווה, תצווה, ראשי תיבות, תף תורה, צדיק צדקה, ויתור על התענוגים, והי זה הכנסת אורחים. זה מה שצריך הרב לצוות כדי ללמד את העם, הדרך אשר ילכו בה והמעשה אשר יעשו, ואלה הבגדים אשר יעשו. חושן ואפוד ומעיל וכתונת תשבץ ואבנת. אז אני אמרתי לרמוז, ואלה הבגדים אשר יעשו, הבגדים האמיתיים שהבן אדם צריך להתלבש בהם זה מידות טובות. מה מלביש את הבן אדם? מה יש לו בגדים יפים בורסלינו על הכובע של בורסלינו עם נוצה גם ביעלום, ואו שיש לו עכשיו חולצה עם שלוש כפתורים בצברון שלו, והוא כולו מידות רעות ומכוערות, מה זה שווה? אדם צריך, הגמרא אומרת, ולענבים ייתן חן, מלמד שאדם ענוותן, אז חן אסוך על פניו, דף ממתת עמוד ב' במסכת סוכה, גמרא אומרת שמה, שכל מי שהוא ירא שמיים, חן נסוך על פניו. אישה יראת השם היא תתעלה, זה כוונה על בן אדם שהוא יראה שמיים, מעללים אותו, משבחים אותו, התורה יש לו חן נסוך על הפנים שלו. לכן, מה אדם צריך ללבוש? ללבוש מידות טובות. ואני אמרתי, ואלה הבגדים, זה המידות הטובות, אשר יעשו חושן ואפוד, ומעיל וקטון, תשבץ ואבנת, חמש בגדים. חושן רומז לאהבת השם, למה חושן יושב על הלב? אז רומז לבן אדם שיתחזק באהבת השם. איך מתחזקים באהבת השם? על ידי שלומד תורה, על ידי שמביט כמה טובות הקדוש ברוך הוא עושה עם הבן אדם. כותב הזוהר פרשת אחרי מות דף סמך וב, שאם האדם היה יודע כמה צרות היו צריכות לבוא עליו, אוי ואבוי לו, לא היה נשאר ממנו מאומה. הקדוש ברוך הוא לא מביא צרות על הבן אדם, אפילו לא אחד ממאה ממה שמגיע לו באמת. רק מהרחמים של השם יתברך. לכן, ואלה הבגדים אשר יעשו חושן, רומז לאהבת השם, כי חושן, שמים את החושן על הלב. אחר כך, אפוד, זה תמיד רומז כמו אפוד ושכפץ ומגן שהיו יוצאים למלחמה, לרמוז שצריך לפעמים ויקבל לי בו בדרכי השם. להגיד מה, אני בן של הקדוש ברוך הוא מעם ישראל, צאצא של אברהם יצחק ויעקב, אני ראוי לי להתנבל במעשים מכוערים כאלה? לא ראוי לי. לכן אפוד רומז במלחמה מול היצר הרע, הוא צריך לחגור את עצמו באפוד ולצאת למלחמה כדי לא ליפול בעצות היצר. מעיל! רומז להצניע לכת עם השם אלוקיך, שיחסה אדם על המעשים הטובים שלו, לא יגלה אותם. יש אחד, לא עשה כלום, מתחיל לפרסם ולגלות מה הוא עושה, מה הוא מדבר, איפה הוא היה, לאן הוא הלך, לא טוב. מעיל, רומז שאדם צריך לחסות, כמו המעיל מחסה על הגוף, כך אדם צריך לחסות על המצוות שלו, כמו שאומרת הגמרא. חגיגה דף כבזיין, וגם ראיתי את זה בעבודה זרה בדף יוטט עמוד א', הגמרא אומרת, מה ידכתיב כפלח הרימון רקתך מבעד לצמתך? כפלח הרימון רקתך, אפילו ריקנים שבח מלאים מצוות כרימון.
אני לא הבנתי את הגמרא הזאת. אפילו ריקנים שבך מלאים מצוות קרימון, אם הם מלאים מצוות קרימון הם כבר לא ריקנים. הגמרא אומרת אפילו ריקנים שבך מלאים מצוות קרימון, אבל אם הם מלאים מצוות קרימון אז למה הוא קורא להם ריקנים? אז אני אמרתי בשיעור שלי על שיר השירים ביסדי, תירצתי את זה בצורה אחרת ועכשיו אני מתרץ את זה באופן אחר. אפילו ריקנים שבך, כותב רבי יעקב קולי במדרש מעם לועז, אומר אפילו ריקנים שבך מלאים מצוות קרימון, שיש הרבה מעם ישראל שעושים מלא מצוות קרימון ולא מפרסמים, אז הם נראים ריקנים. נראה, תראה, הוא לא עושה כלום. מה הוא עושה? הוא בא לך בקושי מגיע לתפילה, בקושי מגיע לשיעור תורה, עושה מלא מצוות בסתר. אז ריקנים שבך, הכוונה, נראים ריקנים שבך, הם מלאים מצוות קרימון, הם רק נראים, בעיניים שלך הם נראים שהם ריקנים, אבל הם מלאים, יש מלא תורה לעם ישראל, מלא צדקות, מלאים מצוות קרימון, לכן כותב התז ביורי דעה, אסור לשבח בן אדם שמת יותר מדי, נכון? ברכות סמך ב', כשם שנפרעים מהמתים, כך נפרעים מן הספדנים, אסור, אומר הגאון התז, רבי דוד סגל, מותר קצת להוסיף, מעט להוסיף שבח, אפילו שאתה לא יודע עליו, אתה מוסיף עליו קצת יותר שבח. אומר למה? כי חזקה על עם ישראל שעושים מצוות בסתר. אז מותר קצת להוסיף שבח, לא הרבה להפליג, אבל קצת יותר, שמן הסתם הזה מדויק. מן הסתם האומר, תדיוק, עצם זה שהוא מוסיף קצת, גם הוא בטח המת הזה גם מוסיף עוד קצת מצוות בסתר. לכן מעיל, רומז לעצמי הלכת עם השם אלוקיך, כותון ותשבץ. רש"י כותב, תשבץ, משבצות שקועות בהם אבנים טובות. היה משבצות, והמשבצות האלה היה כמו קערה בתוך כל משבצת, והיו משבצים אבנים יפות בתוך המשבצות. ולדרכנו יומתק שאבנים טובות רומז למעשים טובים. אז אדם צריך להיות, שיהיה יפה במעשים טובים, ילבש מעשים טובים, מצנפת, רש"י כותב כמין כיפה. ואם אני אמרתי שאנחנו מייחסים את זה למידות, אז מין כיפה, כיפה רומזת תמיד ליראת שמיים. כסה ראשך עליך כדי שיהיה אימת רבך עליך. שאלות ותשובות יביע העומר, חלק את סימן א' באבן באור החיים. כותב הרב עובדיה, ראיתי את זה גם כן בחווה דעת חלק ד' סימן א', כותב חכם עובדיה, שמעיקר הדין לא חייב לשים כיפה, כיפה זה רק חסידות, טיטילי דלא סגיד נא 400 בגילוי ראש, נכון? קי"ח שבת, דף למד א' קידושין, והתוספות במסכת בכורות דף ב' כותבים טיטילי לשון חסידות, מעיקר הדין לא צריך, אבל אף על פי כן הוא חותם את התשובה שמה, בגמרא בחגיגת ט' עמוד ב', שהגמרא אומרת שם, ושבתם וריתם בצדיק לרשע בן עובד אלוהים לאשר לו עבדו, אדם ישים כיפה. שעל ידי הכיפה יהיה ניכר שהוא עבד אלוהים, שהוא עבד השם. וגם כיפה מביאה יראת שמיים, כסה ראשך עליך כדי שיהיה אימת רבך עליך. לכן מצנפת, זה כיפה, רומז ליראת שמיים. אבנט, מה זה אבנט? חגורה. חגורה תמיד רומז למידת העזות. חגור חרבך על ירך גיבור. אז אדם לפעמים צריך מידת העזות להוכיח את הרשעים, לעמוד בפרץ, או לפעמים גם כן לא לבוש מפני המלעיגים. הוא צריך מידת העזות, כמו שכותב מרן סימן א' באור החיים. לא יהיה בוש מהמלעיגים. מביא את זה גם הטור, ומביאים את המשנה באבות. על יהודה בן תמה אומר, ואז כאן אמר. יצא רבותיי, ואלה הבגדים אשר יעשו. חושן, אפוד, מעיל, כתון את השבץ ואבנט, רומז לכל המידות. חושן לאהבה, אפוד צריך להילחם מול היצר הרע שלו, מעיל רומז לעצמי הלכת, כתון את השבץ רומז למעשים טובים, מצנפת ליראת שמיים, אבנט זה כמובן מידת העזות. אחר כך מה אמר? אחר כך אמר ומילית בו 4 טורים. 4 טורי אבן, יש לנו 4 טורים, הטור הראשון זה כנגד ה-12 אבנים, הם כנגד 12 השבטים, ראובן שמעון לוי עודם פדדה ברקת, יהודה יששכר זבולון הופך ספיר ויהלום, דן נפתלי וגל דשם שבו והחלמה, אשר יוסף ובנימין תרשי שעום ישפה, אז 4, כל ה-12 הם כנגד 12 השבטים. שנה שעברה הבאתי לכם רמז, שזה נגד, זה רומז לדרשן עם כל מיני דברים שהדרשן צריך, השנה אני הכנתי לכם שתי רמזים. תגידו לי אם אתם אוהבים. עודם, זה רומז, האבנים האלה רומזים לדברים שעבד השם צריך להשתלם בהם. עודם, שהוא יהיה מהנעלבים ואינם עולבים. כמו דוד המלך, דף קופאי, מסכת שבת, שכילל אותו שנאי בן גירה, כללה נמרצת, נמרצת, ראשי תיבות נועף, מואבי רוצח תורת אוהבה, והיה פנים שלא נאדמו, הוא פנים שלא שפך אדמו שמה, כללה אותו, כותב הזוהר,
פרשת משפטים, שלא היה צער לדוד כמו השעה שהתקלל על ידי שמעי בן גרה, ושמעי בן גרה היה הרב של שלמה המלך, ואף על פי כן קילל אותו. אז אם זה כך, עודם, רומז, מנעלבים ואינם עולבים. נכון? למדנו את זה בשס, בדף למדוו במסכת גיטין, נכון? דף למדוו גיטין ודף חב ג' במסכת יומא, דף פי ח' במסכת שבת, שלוש פעמים בשס. לעולם יהיה אדם מנעלבים ואינם עולבים, שומעים חרפתם ואינם משיבים, עושים מאהבה ושמחים ביסורים עליהם, הכתוב אומר, אוהביו כצאת השמש, בגבורתו, כי השמש שתקה, נכון? פעמיים בשס, דף ת' עמוד א' שבועות, דף סמך עמוד בית חולין, שהשמש שתקה בשעה שהירח כתרגה. אז ממילא אדם שהוא שותק הוא דוגמת השמש, שהיא שותקת, אוהביו, כצאת השמש בגבורתו, כמו השמש יצאה וזרחה, והיא זאת שהיא נשארה גדולה, והירח הלכה ומייתה את עצמה, ככה אוהביו. לכן עודם רומז שיהיה אדם מהנעלבים ואינם עולבים. פיתדה, ראשי תיבות, טרם פותח, הפה דואג. אדם לפני שיפתח את הפה שלו צריך לדאוג כמה צרות משיגות את הבן אדם מהלשון שלו. כמו רבי שמעון בן נתנאל, אבות פרק ב' פסוק משנה ח', רבי שמעון בן נתנאל אומר, היה ירא חטא, היה דואג, מה מוציא מהפה שלו. אחר כך ברקת רומז שעבודת השם שלו תבריק בלי רבב. שיהיה חסיד, שעשה מצוות לפנים משורת הדין, כמו מי? כמו רבי יוסי, שם באבות רבי יוסי חסיד. אחר כך נופח, שיפח, יפיח חיות בדברי תורה שמדבר, לא יעשר אותם משעממים, כמו מי? יהיה מעיין המתגבר, כמו רבי אלעזר בן ערך. ספיר, שיספר דברי תורה ולא שיחת חולין, כמו הגמרא אומרת שם על רבן יוחנן בן זכאי, סוכה כ"ח עמוד א', שלא היה סך שיחת חולין מעולם. חן ספיר זה לרמוז לך שאדם ידבר בדברי תורה בלבד. יעלום, שישן במקום שיעלום אותו. כמו רבי יוסי בן קסמה. איך המשנה אומרת שמה? מה עשה שהלכתי פעם בדרך ובא אליי איזה בן אדם? אמר לי, רבי, רצונך שתדור איתנו ואני אתן לך אלף אלפי אבנים זהב ומרגליות טובות וגם אייפון אני אביא לך. אמר לו, גם אם תיתן לי כל אבנים טובות ויעלומים שבעולם, לא איני דר אלא במקום תורה, שבשעת פטירתו של אדם אין מלווים לו לא אבנים טובות ולא מרגליות ולא זהב, אלא תורה ומעשים טובים, שנאמר, והלך לפניך צדקך, כבוד השם יאספיך. ככה לומדת הגמרא, פעמיים בשס, היא עמוד א' עבודה זרה, ג' עמוד ב' בסוטה. אז לפי זה יצא, יעלום, רומז שהעבד השם ישן במקום שיעלום אותו, לשם, רומז שכל מעשיו יהיו לשם שמיים, כמו הלל הזקן, בדף ט"ז עמוד א' בביצה, הלל הזקן מידה אחרת הייתה בו, שהיה כל בהמה שמוצא, אוכל באותו יום, היה כל מעשיו לשם שמיים, שבו, שמה שהוא לומד יישאר בו, כמו מי נאמר בורסות שאינו מאה בטיפה? על רבי אלעזר בן אורקנוס, בור סוד שאינו מאבד טיפה, יהיה אדם כמוהו. החלמה יעשה חשבון נפש לפני שהוא הולך לישון. אך, למה? מגיעים לי היסורים האלה, הצרות האלה, כמו רבונה בברכות עמוד ב'. הגמרא אומרת עליו, באו אצלו היסורים, קיבל על עצמו לתת לאריס את האזמורות. האריס שלא גנב אותו. גמרא אומרת, היה גונב אותו. ולמדנו בבבא מציעא קוף ג' כשם שחולקים בפירות, כך כל חולקים בזמורות. והוא גנב מהאריס שלו, גונב מגנב פטור, ככה הרגיש. רק באו אצלו חכמים. הוכיחו אותו. אמרו לו, רב אונה, מה אתה עושה? אתה לא רואה שאתה לא מחלק? אומר, אבל הוא גונב ממני. אמרו לו, אז מה, גונב מגנב פטור? מה פתאום? אתה חייב לתת לו מה שחייב. רק קיבל על עצמו לתת, פסקו היסורים. אומרת הגמרא, חזר החומץ והפך במחיר של יין, או שחזר החומץ גופה ונהפך ליין. אז החלמה רומז לחשבון נפש. תרשיש, זה נוטריקון, תיראה כמו שיש. לפעמים, מה, אתה לא נראה כמו שיש, ושמי, מה אתה אומר? משה לאן הלך? שמאי. הוא לא רצה לגאול, הוא היה ענוותן, אמר אני ראוי לגאול. אתה היית הולך לפרוע? ואם פרוע היה לו כישופים, מה היה עושה ממך שמאי? היית מוחק אותו? טוב מאוד, שמאי, אני רואה, אתה צריך להיזהר ממך, אתה אלים. אלים, היית מוחק אותו, יפה מאוד, טוב מאוד.
דרכי הדרכי נועם וכל נתיבותי השלום, מה פתאום? חן שיש, תראה כמו שיש, כמו שרבי שמעון הזהיר את הרבי, רבי הזהיר את התלמידים שלו, את הבן שלו, בקוף ג' עמוד ב' בכתובות, נהוג נשיאותך ברמים, זרוק מראה בתלמידים. רבותיי, אם עקבתם איתי, לקחתי את כל האבנים, ומכל אבן למדתי איזה משהו שהעבד השם צריך להשתלם בו, וגם הבאתי גם ראיות מי מחכמים מצינו שהוא נוהג בהנהגה הזאת. אז אם שמתם לב, עוד אמפידדה ברקת נופח ספיר יעלום לשם שבו החלמה ותרשיש, כל האבנים האלה רומזים ל-12 דברים, 12 מעלות, 12 עניינים שהעבד השם צריך להיות בו, וגם הבאנו ראיות לכמה וכמה חכמים שהיו נוהגים בזה. לעניות דעתי, גם שוהם וישפה לא נגענו, למה אתם לא אומרים לי? שוהם זה ראשי תיבות שיהיה הוא מוכל תמיד, כמו מור זוטרה, במגילה כפחת עמוד א', מור זוטרה היה עולה על המיטה שלו, היה מוכל לכולם. וישפה, ישפה לו הוכיח את החוטאים, כמו מי? כמו משה רבנו בתחילת פרשת דברים. אחרי שכתבתי את הרמז הזה, אמרתי אפשר לעשות עוד רמז, ומאותו רעיון לקחת את 12 האבנים ולעשות רמז אחר, אז יצא לי רמז אולי קצת יותר מתוק מהרמז הקודם, אני מודה, שכל 12 האבנים הם רמז ל-12 ימים מיוחדים בשנה. משה, תגיד לי איזה רמז אתה יותר אוהב. אודם רומז לטו באב. למה טו באב זה אודם? איזה דם? מה יש בטו באב דם? מתחתנים אז רוצחת את בעלה? מה דם? בן הכרמים, חולות בן הכרמים, דף למד א' במסכת תענית. הגמרא אומרת שמה שהיה ט"ו באב יום שמחה לישראל, נכון? פעמיים בש"ס. דף למד עמוד ב' במסכת תענית, דף קוף חף א' עמוד א' בבבא בתרא. הגמרא אומרת שמה שלא היו, אמר רבן שמעון בן גמליאל, לא היו ימים טובים לעם ישראל כמו ט"ו באב וכמו יום הכיפורים. יום הכיפורים, יום שנמחלים עבודת ידיהם של ישראל, שנאמר אם יהיו חטאיכם כשל מגלבינו, אם יעדים וכתולה כצמר יהיו. ויום תשעה ט"ו באב, מה מיוחד? אז הגמרא אומרת שזה היה היום של השידוכים. היפות היו אומרות, תנו עיניכם ליופי, שאין אישה אלא ליופי. עכשיו, העשירות היו אומרות, תנו עיניכם לכסף. מה? קלה עם כלכלה. והמכוערות והעניות היו אומרות, קחו מכחיכם לשם שמיים. צריך לשם שמיים, ואז ככה גמרא שמה. זה גמרא בדף למד א' עמוד א' במסכת תענית. אז אם זה ככה, יצא עודם רומז לטו באב. למה? טו באב, לבבות, אהבה, זה תמיד רומז באדום, עודם. פיתדה רומץ תמיד לחודש אלול. למה? פיתדה זה ראשי תיבות, פי זה פדיון נפש, תת זה טהרה מעוונות, דלף זה דברי תורה, והי זה השכמה לסליחות. עושים השכמה לסליחות בחודש אלול. אחר כך, ברקת רומז ליום כיפור. למה? שהעוונות שלנו מבריקים, עצמו של יום מחפר. נופח רומז לחג שבועות. למה נופח שבועות? קיבלת דברי תורה, תפיח מהם חיים, אל תעשה אותם יבשים משעממים. ספיר רומז לפסח, כי בפסח מצווה לספר ביציאת מצרים. יהלום רומז לפורים. למה יהלום רומז לפורים? שצריך לספר, שצריך, גם אם הוא מתחפש, שיתחפש לדבר שיעלום אותו, וגם אם הוא משתקר, שישתקר בצנאה, בפרט אם הוא תלמיד חכם. אז זוהר פרשת בעירה בדף קופתת עמוד ב' כותב שמה, שאם תלמיד חכם משתקר עליו, הפסוק אומר נזם זהב באף חסיר אישה יפה ושרתם. איך אתה תלמיד חכם, איך אתה משתקר? זה לא יפה. רבנו ארי כותב שצריך להשתקר, ככה הוא כותב בשער הכוונות דף קופתת עמודה ד'. הוא אומר שיש עניין בדווקא להשתקר, כך כותב גם הריטב"א בחידושים שלו על דף ז' עמוד ב' במסכת מגילה. הטור גם הוא פוסק ככה, סימן תף רש צדי קי, שצריך להשתקר, כך כותב גם מריף, דף ג' עמוד ב' מדפי הריף, והראש פרק א', הלכה ח' במסכת מגילה. כל המקורות האלה בהכרח כתבו שצריך להשתקר בדווקא, אבל החיי אדם בכלל קוף נון איות למד, כותב החיי אדם, שאם הוא מכיר את עצמו, שכשהוא משתקר הוא הופך להיות חיה רעה, הורס, משמיד, משפיל, מבזה, עד שלא ישתקר, אוי ואבוי, מה אתה עושה? מצווה שבאה בעבירה? אפילו רק אמר מילה לחבר שלו בהיות הדע, אלכוהול עלו לו לראש והוא קצת התחרפן, אמר איזה מילה אחת, ביזת החבר שלו, העליב אותו, השפיל אותו, לב דאורייתא. איזה? לא תונו איש את עמיתו, עונה דברים הכתוב מדבר, דף נ"ט עמוד א' בבא מציעא, חושן משפט סימן רש כ"ח. אסור. אז ממילא אם הוא יודע על עצמו שהוא מכיר את עצמו, והוא כן רוצה להשתקר, לפחות יעלום. מה זה יעלום? ישתקר בין ארבע קירות, שיעלום אותו, משהו שיעלום אותו. ישתה בעצמו בין ארבע קירות, בפרט אם הוא תלמיד חכם.
הרמב״ם כותב בהלכות מגילה בפרק ב' הלכת את ו' יאכל ישתה ישתכר וירדם בשכרותו. כותב המגיד משנה שבן אדם באים אליו ואומרים לו כשהוא יושן ארור אמר לו ברוך מרדכי, מקסימום הוא יכול לענות מה הוא יענה? ארור אמן וברוך מרדכי, הוא יושן. לכן ממילא, מכאן יצא דלא ידע בין ארור אמן לברוך מרדכי. הרבנו אהרון מילוניל באורחות חיים בסימן למתחת, הוא כתב שאם הוא שותה, ישתה קצת יותר מכפי הרגלו. ככה הוא כותב, יותר מכפי הרגלו זה אולי כוס אחד, אולי כוס וחצי. אז ישתה יותר מכפי הרגלו, כך כותב הקורבן נתנאל, פרק א', אות י' במסכת מגילה. כך כותב היד אפרים, סימן תפרש צדיקי, אות ב'. גם הוא כתב קצת יותר מכפי הרגלו. האגודה כותב בסימן ו', וכך משמע מהתוספות במסכת מגילה דף זין, כך משמע מהבית יוסף שהביא את האגודה בסימן תפרש צדיק אי, ומהגרה והתז על תפרש צדיק אי, שזה המקור של הסוגיה, והם כתבו שישתה עד שיתשטש קצת. זאת אומרת, הוא לא עד אלו ידע בין ארור אמן לברוך מרדכי, ארור אמן ברוך מרדכי, ארור אמן 502 ברוך מרדכי 502, והוא לא יודע מה הוא חישב, עד אלו ידע, ממילא יצא ידי חובתו. אבל יש מהפוסקים שכתבו שאסור להשתכר לגמרי, כך כותב הכל בו, סימן ממאי, אומר שיש בזה איסור, כך כותב המאירי, כך כותב הרן, ובעל המאור ושיבולי הלקט, סימן רש א', שהם כתבו שאסור להשתכר מעיקר הדין שיש בזה איסור. איך שלא יהיה מהפשט של מרן, תפרש צדיק אי סעיף קטן ב', משמע שכן צריך לשתות, כן צריך להשתכר, אבל אנחנו הולכים כמו החיי אדם, שהוא כתב, שהחיי אדם כתב, שאם הוא יודע על עצמו שהוא יעשה בעיות, אז ממילא שלא ישתכר, או שיעמיד על עצמו איזה... מה, אתה עוד הפעם שם, פעמיים בשבוע? אה. נו. מה עושים? מי עושה? אה, הם עושים בלגן? לא, אז אסור לעשות בלגן. זה חייב, אם הוא ככה עושה, אז אסור, הוא צריך... שמי. טוב מאוד. שמי, יש גמרא מקסימה. נורא מאוד, בוא תקשיב, תקשיב. לא, חכה, אבל לא סיימתי, שמי. אז רגע, אתה נכנס לפני המסקנות. תקשיב טוב. יש גמרא מקסימה בדף י' ודף י' ז' ודף י' ח' ממסכת עבודה זרה, שהגמרא אומרת שמה יש קונה עולמו בשעה אחת. כותב הזוהר פרשת פיקודי דף רש סמך ב', שכשם שיש קונה עולמו בשעה אחת, בהכרח יש מפסיד עולמו בשעה אחת, ויש אנשים שבפורים מפסידים את כל העולם הבא שלהם. על פעם אחת שהם השתכרו, הפסידו את כל העולם הבא שלהם, ואני מכיר בחורי ישיבה שהלכו למשתה פורים ויותר לא חזרו לישיבה. אז הם הפסידו את כל העולם הבא שלהם בפעם אחת שהם שותים בפורים. לכן בהכרח שאם אדם עומד את עצמו והוא יודע על עצמו שהוא מתנהג לא יפה בהיות עדי האלכוהול עולים לראש שלו, אז הוא צריך לפסוק כמו הכל בו בסימן ממאי שכתב שאסור לשתות, אז לא ישתה. אסור בשום פנים באופן לחכות רבנים ולבזות רבנים, ויש כאלה אנשים שעושים את זה בישיבות, שמחכים רבנים, וזה כל כך מבוזה. אני עוד בתור בעל תשובה כששמעתי את זה שחרדים מהבית עושים דברים כאלה, מבזים את הרבנים שלהם בפורים, שמתחפשים לרבנים שלהם ומחכים אותם. איפה נהיה דבר כזה? לכן ודאי שאסור. בפורים אדם צריך עם הראש להיות על הכתפיים, עם הרגליים על הקרקע, שלא ישתתף בזה. הקדוש ברוך הוא מקפיד על הכבוד של החכמים, אפילו אחרי שנפטרו. דף י' עמוד א' במסכת ברכות, תפתחו חושן משפט סימן תף חף ב', כותב מרן שמה על כבוד חכמים כמה שזה חמור. רב שמבזים אותו, הוא לא יכול אפילו למחול, גם אם הוא רוצה למחול הוא לא יכול למחול. כך כותב הריבש, סימן תף חף בשאלות ותשובות הריבש. אז על הכבוד שלו הוא כן יכול למחול, כי התורה שלו, נכון? כמו שלמדנו בדף חף ג' ביומה, וגם בדף י' בעבודה זרה, על כבוד הוא יכול למחול, אבל על ביזיון, אסור לרב למחול על ביזיון, וגם אם הוא רוצה למחול, אסור לו למחול, הוא לא יכול למחול. מה יעשה בן אדם שביזה רב? אז אסור להתחפש לרבנים או לדבר על רבנים, ובטח לא בפורים, ואם אדם יודע על עצמו, ושהוא יעשה בעיות בפורים, שלא ישתכר כלל ועיקר. יש מרשה מקסים בדף חף ג' במסכת בבא מציעא. הגמרא אומרת שם שתי שורות מהסוף, אמר רב שמואל, דאני תלת מיני עבדי רבנן דמישלי במניהו, מסכת הפוריה והושפיזה. פוריה, מחלוקת רש"י תוספות מה זה. אבל המרשה שם בחידושי אגדה כותב, פוריה, הכוונה לפורים. אם באים לתת לו לשתות, ואני אמרתי פורים, השם תיבות פי זה פיג', פיג' זה וודקה פיג', פיג', פי זה פיג', או פנטזיה, וו זה ון גוך או וודקה או וויסקי, רש רד לייבל, יוד יין ממרטיני, אז יצא רדבול זה לא משקה משקר,
הוא רק נותן לך כנפיים. אז ממילא הפורים זה ראשי תיבות. אמרתי אולי פורים ראשי תיבות, פי זה פרסום הנס, וו זאת הכוכבת הראשית ושתי שעוד מעט היורצייט שלה. וו זה ושתי, רש זה רעשן, יוד יין, מם זה משלוח מנות או מתנות לאביונים. אז יצא יפה. אז אם זה ככה כותב הגאון הרב מהרש"א. המהרש"א כותב שאם אדם יודע על עצמו שבאים לתת לו לשתות והוא התנהג לא יפה ובכל זאת יש איזה אחד שר המשקים עקשן, יעשה את עצמו שיקור. וזה מה שאומרת הגמרא. באני תלת רב, מילי עבדי רבנן דמישלי במילאיו. מותר לרבנן לשנות ולעשות כאילו בפוריה. פוריה, בפורים יעשה את עצמו כאילו הוא שיקור ואז ממילא לא ייתנו לו. אני מכיר רב אחד במיימי שהוא לקח קוניאק ושפך את כל הקוניאק ולקח את הבקבוק של קוניאק ושפך שמה אייסטי בטעם הפרסק. ושם את האייסטי והוא כל הזמן שתה שתה. רבותיי, זה לא יוצא ידי חובה מי ששותה משקאות חריפים, כי צריך לשתות דווקא יין. אם הוא רוצה בכל זאת לשתות קצת יותר מכפי הרגלו, כמו שכותב רבי אהרון מילוניל, כמו שכותב הקורבן נתנאל, כמו שהבאתי את היד אפרים על השולחן ארוך תפרש צדי קייסיף בית, אז גם וויסקי, קוניאק, ון גוך, אני יודע מה, כל המשקאות חריפים, אקס לייבל, בלו לייבל, כל המשקאות חריפים לא יוצא ידי חובה, כי צריך דווקא יין, כי כל משתה פורים מתרחש מסביב ליין. אז אותו רשע רצה להרוג אותנו תחת ידי האלכוהול שעלו לו לראש והרג בסוף את אשתו ושתי, שהזוהר כותב ושתי, זה כך כותב הרמק, ושתי אותיות יתוש, הייתה מעצבנת אותו כמו יתוש. מה היתוש עושה? ככה הייתה מעצבנת אותו. מה עושים בסוף ליתוש? אז ככה עשו לבשתי. מי שיין לא משקר אותו, אז שלא ישתקר, לא צריך לשתות. רבותיי, יהלום, יצא לנו פורים, שאם הוא משתקר, אז שיעשה את זה באופן שיהלום אותו. לשם, זה הושען הרבה, לרמוז לשם. זה זמן מיוחד לשם ולנו. זה הושען הרבה, שבו רומז לסוכות, שבו, שבו בסוכה, כמו שכתוב, בסוכות הושבתי את בני ישראל, לכם זה שבו, אך למה רמז לתשעה באב? למה? אך למה נחרב בית המקדש? יעשה חשבון נפש. תרשיש, רומז לחנוכה תרשיש. למה תרשיש חנוכה? תרשיש ראשי תיבות ראה שנתן תאורה שמונה ימים. יצא תרשיש. ושועם, אותיות משה, רומז לזין באדר, יום פטירת משה רבנו. ישפה, זה רומז לראש השנה, שעיקר העבודה של ראש השנה זה בפה, יש פה. תראו איזה יופי יצא. תראו איזה יופי יצא. עודם טו באב, פיתדה אלול, ברקת יום כיפור, נופח שבועות, ספיר זה פסח, יהלום זה פורים, לשם זה הושענא רבה, שבוע זה סוכות, החלמה זה תשעה באב, תרשיש חנוכה, שועם זין באדר וישפה זה ראש השנה. אז יצא יפה כל החידוש הזה, אני חושב יצא מאוד מאוד מתוק. כמו שאהבת, השני יותר יפה? יפה מאוד, טוב מאוד. יאללה, אחר כך ממשיכה התורה שלנו ואומרת, שניים ליום תמיד, כותב רבנו הרוקח, היה גאון הגאונים רבנו הרוקח, והוא כותב שניים ליום תמיד, ראשי תיבות תשין למד. אתם יודעים מה זה תשין למד? כמה ימים יש בשנה? שסה. שסה כפול שתיים, 400? לא, יותר מ-400. שסה כפול שתיים? 700? 30, תשין למד 730, שניים ליום תמיד, שניים ליום תמיד, ראשי תיבות תשין למד, לרמוז לך על שתי תמידים. אם יש לך שסה ימים בשנה, כבש האחד תעשה בבוקר, כבש שני תעשה בין הארבעים. כל יום בבוקר בין הארבעים, בבוקר בין הארבעים, יצא לך שסה ימים כפול שתיים, כי זה פעמיים, בבוקר ובין הארבעים, יצא לך 730, ראשי תיבות שניים ליום תמיד, יצא תשאל, כך כותב רבנו בעל הרוקח. אחר כך כתב, את הכבש האחד תעשה בבוקר, את הכבש השני תעשה בין הארבעים, אדם חייב ללמוד תורה פעמיים ביום מינימום, מינימום פעמיים ביום. כך כותב הבן יהוידע על שבת למד א', אומר הבן יהוידע שאדם צריך שיהיה לו עת בבוקר, עת בערב. קבעת עתים לתורה? עתים מיעוט רבים שתיים, נכון? עת בבוקר, עת בערב. עת בבוקר שולחן ערוך סימן קנ"ה, עת בערב שולחן ערוך סימן רש למד ח'. אז אדם צריך שיהיה לו מינימום שעה בבוקר, קודם שחרית או אחרי שחרית, תלוי בזמנים שלו, ושעה בערב, קודם ערבית או אחרי ערבית, העיקר שיהיה לו, והגית בו יומם בלילה. כך כתוב אצל יהושע פרק א' פסוק ח', הגית בו יומם בלילה, יומם בלילה, יהיה לו סדר ביום ויהיה לו סדר בלילה. אבל היצר הרע מה עושה? מנסה להקים את הבן אדם בית מדרש, מנסה להוציא אותו מהבית כנסת. אדם צריך לכבוש את היצר הרע שלו. למה? יש שאלות ותשובות מבשרת ציון
שכתב בסימן חפתת, שאדם צריך לחבר יום עם לילה בדברי תורה, ולילה עם יום בדברי תורה. לכן אדם צריך לכבוש את היצר הרע שלו, ואז ממילא לשבת, מתי לשבת? את הכבש, כבש לשון כבישה, תכבוש הכבש האחד, הכבישה הראשונה, הסדר הראשון שלך, תעשה בבוקר, כדי לחבר לילה עם יום. ואת הכבש השני, זה הכבישה השנייה, תכבוש את עצמך פעם שנייה, תעשה בין הארבעים, כדי לחבר את היום עם הלילה בדברי תורה. חצות לילה זה משהו אחר, בחצות לילה יש מעלה גדולה ללמוד, כך כותב הזוהר. הרבה מקורות בזוהר, אתה רוצה שאני אצטט לך? אתה כבר מכיר את הכל אבל, אתה מכיר. זוהר פרשת בשלח דף ממוו, גם בזוהר פרשת ואיך ירש מהם, גם בזוהר ויקרא חף ג' חף ד' חף ה', כל הזוהר מדבר על זה, ג' עמוד ב' בעבודה זרה, י' ב' עמוד ב' חגיגה, למד ב' עמוד ב' במסכת תמיד, י' במסכת בבא בתרא, חף ה' במסכת מועד קטן ועוד. אז יצא מכאן שאת הכבש האחד תעשה בבוקר, זה רמז לסדר ראשון, כבש שני תעשה בין הארבעים, רמז לסדר השני. אני אמרתי לרמוז, כבש האחד תעשה בבוקר, זה כנגד אברהם אבינו עליו השלום. מי יצא מאברהם? אברהם הרשע, רשע גדול יצא. מי הרשע שיצא ממנו? ישמעאל. אני אמרו לי השבוע שליהודים יש למד בית שיניים בפה, יש למד בית שיניים ליהודים, ולערבים יש 34 שיניים, למד דלת שיניים. פלא בעיניים זה נכון, אבל ככה אמרו אלה, אמר לי זה תלמיד חכם. כן, למדלת שיניים, וגם לחמורים יש למדלת שיניים. ועל זה כתוב שבו לכם עם החמור, עם הדומה לחמור. ממה הם דומים לחמורים? יש להם אותו שיניים, בשר חמורים בשרם. ככה אומרים, ויפה, זה מעניין אם זה ככה. ככה הרב חידה כותב, איך? דומה לחמור זה גם למדלת 34, יפה מאוד. זה מה ששמעתי. אני אומר בערבון מוגבל, כי לא ראיתי את זה כתוב, אבל מה שכן ראיתי זה לגאון חידה. בחומת ענך, פרק שישי על שיר השירים, כותב הגאון חידה, שינייך כעדר רחלים שעלו מן הרחצה. למה שינייך? למה עם ישראל שיבח אותם הקדוש ברוך הוא בשיניים שלנו? שהשיניים שלנו מבררים את הניצוצות קדושה שנמצאים באוכל. אז השיניים שלנו זה כלי שרת להעלות את הניצוצי קדושה, לא כמו עם הארץ, דף ממתת פסחים. עם הארץ אסור לו לאכול בשר, כיוון שמוריד את הניצוצות קדושה מחי לצומח. אבל עם ישראל, על ידי האוכל שלנו, על ידי השיניים שלנו, אנחנו מעלים את הניצוצות קדושה. לכן כשבן אדם אוכל בתאווה, מה אומרים לו? לסובה, לסובה ראשי תיבות, לתקן שורשו במקום העליון. שאם הוא אוכל, שאוכל לפחות לסובה. אז כבש האחד תעשה בבוקר כנגד אברהם אבינו, לחפר על כל העבירות שלומדים עם ישראל מהבן של אברהם ישמעאל. כבש שני תעשה בין ארבעים כנגד יצחק אבינו, לחפר על כל העוונות שלומדים עם ישראל מעשיו הרשע שיצא מיצחק. אבל אין יותר קורבנות בלילה, נכון? קופיו דמוד א' מסכת מנחות, אין קורבנות בלילה. למה? כי הלילה זה כנגד יעקב, ויעקב מיתתו שלמה. אין, לא צריך קורבן כנגד צאצא רע של יעקב, כי כולם צדיקים. פסחים דף נ"ו, ראובן שמעון לוי דעה יששכר זבולון דן נפתלי גד אשר יוסף ובנימין, ודינה שהתחתן עם איוב ועם שמעון מחלוקת בבבא בתרא ט"ו עמוד ב'. אז לכן, שכיוון שכל כל הילדים של יעקב כולם צדיקים, לא צריך איזה קורבן לכפר עלינו. כבש האחד כנגד ישמעאל, כבש שני בין הארבעים כנגד עשיו, וזהו, שתי כבשים לכפר דווקא על העוונות שאנחנו לומדים מישמעאל ומעשיו. אבל בלילה אין, כיוון שיעקב אבינו עליו השלום, כולו מיתתו שלמה, אין שמה רשעים. ועשית משבצות זהב, ועשית לרמוז לך עולם הזה, זה עולם המעשה. אדם חייב לחטוף כמה שיותר תורה, כמה שיותר מצוות, יגיע לעולם הבא, יבכה, יבכה, יבכה. כמה תורה הפסדתי, כמה מצוות, בעבור צדקה אחת, זה לא משנה כמה אדם שם. ה עמוד ב' בברכות וקוף י' עמוד א' מנחות. אחד המרבה אחד הממית הוא בלבד שיקמם מבוא לשמיים. שים צדקה, בוא לשיעור תורה. הגאון מבילנה, יש לו ביור על הירושלמי מסכת פאה. בדף ב' הוא כותב, בביור שלו שנות אליהו על הירושלמי שמה, הוא מביא שמה חשבון ארוך שבדקה אחת כמה מצוות דאורייתא אתה עושה כשאתה יושב בשיעור תורה.
או אתה אומר דברי תורה, זה לא משנה, שומע כעונה. העיקר שאתה נמצא בלימוד תורה, לומד תורה, הוא כותב שם כמה מצוות, כמה מצוות, על דקה אחת שישבת בשיעור תורה, כל שכן שעה, כל שכן יום שכולו תורה. אז אדם עושה מלא מצוות פה בעולם הזה, לכן ועשית משבצות זהב, ועשית רמז לעולם העשייה, חטוף ואכול, חטוף ובריך, דעל מדל כבי אילולה דמיה, עירובין דף סמכי. הגמרא לומדת בבבלי, בירושלמי ובזוהר. בבלי זה מסכת שבת דף למד, ירושלמי זה שביעית בדף, לא שביעית, במסכת כלאיים, כלאיים בדף ממא, וגם ראיתי את זה בזוהר חדש בדף יוד. הגמרא אומרת בשלושת המקורות האלה שכיוון שהאדם מת נעשה חופשי מהמצוות ואין לו להקדוש ברוך הוא שבח בו יודר, הקדוש ברוך הוא לא נהנה ממנו יותר, אם הוא מת כבר לא חופשי. אז כל עוד הוא חי תעשה מצוות, תחטוף מצוות. לכן אמר ועשית לרמוד לעולם המעשה, משבצות ראשי תיבות, מם זה מצוות, שין שיעורי תורה, בית זה ברכות, צדיק צדקות, וו זה וידוי, הכוונה יעשה תשובה, תף זה תפילה. יצא משבצות, ראשי תיבות, מצוות, שיעורי תורה, ברכות, צדקות, וידוי, תפילה. זה בעולם הזה, כי כשתגיע לעולם הבא תבין שזה שווה יותר מזהב. לכן אמר ועשית משבצות זהב, ועשית עולם המעשה, משבצות זה ראשי תיבות של כל הדברים שצריך לעשות, זהב, יעשה אותם זהב. והם יקחו אליך את הזהב ואת התחלת ואת הארגמן ואת תולעת השני ואת השש, והם יקחו, הם בני ישראל, יקחו, זה עוד הפעם, אותו רמז, בעולם הזה, את הזהב רמז לתורה, את התחלת רמז למצווה ציצית, את הארגמן רמז לצדקה, למה הארגמן זה צדקה? תחלת ברור למה זה ציצית, וזהב ברור למה זה תורה, לא יערכן הזהב את מורתה קלפה, אז דף תטבע במסכת חגיגה, אז ממילא התורה נמשלה לזהב, אז זהב ברור לי זה תורה. תחלת ברור לי זה ציצית, ארגמן איך זה רומז לצדקה, אלא מי שנותן צדקה מתלווים אליו מלאכים, ארגמן זה ראשי תיבות של המלאכים, אוריאל, רפאל, מה אחר כך? יופי, טוב מאוד, ארגמן, אוריאל, רפאל, גבריאל, מיכאל, נוריאל, יצא טוב, גם גמרא זה ראשי תיבות שלהם, גמרא, גבריאל, מיכאל, רפאל, אוריאל. אז אדם לומד, התטרמולין, המרכבה של הקדוש ברוך הוא, מי שנותן צדקה, ממילא הולכת איתו, ותולעת השני רומז לתפילה. למה תולעת שני רומז לתפילה? מה תולעת זו כוחה בפי אף ישראל, כוחם בפיהם שנאמר אל תראי תולעת יעקב. ואת השש מצוות תפילין שעושים אותה רק בשישה ימים. אז יצא יפה, והם יקחו את הזהב, את התחלת, את הארגמן, את תולעת השני ואת השש, יצא שזה רומז למצוות שאדם צריך לקחת אותם. זוהר פרשת ויחי דף רשות זין עמוד א', שואל שמה הזוהר, למה בבגדים של הכהן הגדול אין כסף, אין זהב ואין נחושת? למה? זה הבגדים של הכהן הגדול. תראו, הערבים לקחו את הכל. בסדר, עוד מעט יבוא משיח צדקנו, יעשה בהם שפטים, אל תדאג. למה באמת אין זהב, אין כסף ואין? אם אני אומר, עכשיו, הראשון לציון, אדם שעכשיו זוכה להיות ראשון לציון, לא עושים לו בגדי רקמה? ממה עושים את הרקמה? רקמה של זהב, רקמה של כסף, בגדים יפים. למה? כי זהב וכסף זה נתפס דבר יקר בעיני הבריות. כהן גדול, על אחת כמה וכמה. למה שלא ישימו לו זהב וכסף בבגדים שלו? נחושת בבגדים שלו. הזוהר כותב, והם יקחו את הזהב ואת התחלת ואת הארגמן ואת תולעת השני ואת השש. זוהר פרשת ויחי דף רשות זין עמוד א', ככה הוא כותב, כל התוספות של אחר כך על הבגדים הוא לא שואל, הוא שואל דווקא על הכותונת עצמה, אז למה אין בה? והזוהר מתרץ שמה על דרך הסוד, אני אסביר על דרך, קצת על דרך הסוד, אבל קצת דרך שונה ממה שהסביר הזוהר. זהב זה מידת הדין, אז לא שייך שהכהן ישים מידת הדין, כהן גדול. הוא בא לעשות עבודה של מיתוק הדינים, אז זה לא שייך. כסף זה מידת החסד, אז לכאורה כסף כן היה צריך להיות לו בבגדים. וגם נחושת זה תמיד רומז למידת התפארת. נחושת זה תפארת. למה נחושת זה תפארת? כי הזהב זה דין, כסף זה חסדים, ומה שמתמזג ביחד, ניתוק הדינים, זה נחושת. אז לכאורה הזהב ברור למה אין בבגדים של הכהן הגדול, אבל כסף שזה חסד ונחושת שזה מיתוק הדינים, זה כן היה צריך להיות. אז למה זה לא? אלא כיוון שהכהן הגדול לרוב קדושתו התגרו בו הסתרה אחרה, התגרו בו הקליפות, ואם הוא ישים על עצמו בגדים, שהבגדים האלה גוף המראים שהוא הולך להילחם בסתרה אחרה ולמתק את הדינים, עוד יותר התגרו בו. לכן אמרו עדיף שהוא יהיה בלי
כסף ובלי נחושת כדי שעשית רעך לא תתגרה בו. כותב הזוהר מקסים, אומר הזוהר גם שהכהנים הגדולים כיוון שהם היו קדושים, יש גמרא במסכת שקלים בירושלמי דף י"ג, הגמרא מביאה שמה שהכהנים הכהנים בבית המקדש היו עצבנים. ככה כותב, אני לא יודע אם כל הכהנים היום עצבנים, יש דווקא כהנים נחמדים, זריזים, שם הזה כותב שהם היו קצרי רוח, עצבנים, למה? כיוון שהיו אוכלים הרבה בשר והיו שותים הרבה יין, והם חייבים לאכול בשר ולשתות יין, כי אם הם לא אוכלים בשר, אז ממילא אני לא מתחפר, מלמד שכהנים אוכלים ובעלים מתחפרים. אז ממילא הם אוכלים בשר, שותים יין, הולכים כל היום על רצפת שיש קרה, היה להם הרבה בעיות במעיים. אז הם היו עצבניים. טיק-טק, היו קצרי רוח. לכן היום אדם שהוא עצבני, אומרים לו, מה, אתה כהן אתה? זה ככה היה, היו נוהגים להגיד פעם. אתה כהן? למה הכהן היה טיק-טק? הוא צ'יק-צ'ק מתעצמן, נדלק טיק-טק. אז כיוון שהם היו קדושים, הייתה סטרה אחרא מתגרה בהם לרוב קדושתם. כותב הזוהר מה השם היה עושה, ברוב טובו נתן רק לכהנים לאכול מלחם הפנים. למה? כיוון שללחם הפנים היה קדושה וסגולה נפלאה, שמי שאוכל אותו יצר הרע שלו מתמזער. אז למה הכהנים מקבלים דווקא את הלחם הפנים? כיוון שיש להם יצר הרע הרבה, הסטרא אחרא מתגרה בהם הרבה, היו אוכלים את לחם הפנים, ואז ממילא היו מתקררים. זה הטעם. לפי זה, מה שאומר אותו תלמיד בדף ג' עמוד ב' במסכת פסחים, שאומר, קיבלתי כמו זנב על התאה. נכון שהגמרא דרשה את זה לגנאי, אבל הוא, כשהוא התכוון, הוא התכוון לשבח. מה קיבלתי קצת? יש לי הרבה יצר הרע. אני רוצה יותר חתיכה יותר גדולה, כדי שהיצר הרע שלי יותר יתמתק. זה הטעם למה הוא אמר, קיבלתי כזנב על התאה. זה מה שהוא רצה. חידוש אחרון ניתן ובזה נסיים. בסוף הפרשה, ויחפר אהרון על קרנותיו. מיד מה כתוב? כי תישא את ראש בני ישראל. אז כותב הגאון חידה בלחם מן השמיים עוד חף. אומר, ויחפר אהרון על קרנותיו, זה כשיש עבודת הקורבנות, אז חיפר עלינו אהרון. אבל כשאין אהרון הכהן ואין קורבנות, מיד כתיב כי תישא, כי ראשי תיבות יום כיפור. אז היום כיפור יחפר לנו על העוונות. כל עוד יש עבודת הקורבנות, עבודת הקורבנות יחפר לנו. אבל כשנגמר עבודת הקורבנות, יום הכיפורים בעצמו יחפר לנו. הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות. תראו עינינו וישמח ליבנו בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לבחר ריבנה עם תורה ומצוות. שתמר אדוני חפץ למצת כה יגדל תורה ויעדיו.